הולך לחשוף את אלוף החברות. אתם מכירים את ארל, והיום אני הולך לחשוף את הפנים של ארל, אבל אני החלטתי, חשבתי עצמי, אדם היקר, איך תחשוף את ארל? אני החלטתי לעשות משהו אחר. הולכים להיכנס לכאן, אחד אחרי השני, 5 הראל אחד, הראל 2, 3, 4 ו5. ואתם הולכים לנסות לנחש מי זה הראל. סוף סוף להגיד רשמי, לא הראל אמיתי! אני לא מאמין שהפעלנו אתכם. חברים, שימו לב, סתם, חשיפה ראשונה, אחרי שכולכם טעיתם. הראל האמיתי, הוא! כנס! Keep up, I'm too fast, push my foot up on that pedal and I'm